היום ה-27 באפריל 1998, ראיון עם הדסה ויגודני הנדל, המראיינת מתי מטלון. הראיון מתקיים ברמת השרון בישראל בשפה העברית. שלום, שמי מתי מטלון, היום ה-27 באפריל 1998. אני עומדת לקיים ראיון עם הדסה ויגודני הנדל. הראיון מתקיים בביתה ברמת השרון בישראל בשפה העברית. שלום לך. שלום. אני אבקש ממך להציג את עצמך ולומר מה שמך. שמי הדסה ויגודני, H-A-D-A-S-S-A, W-Y-G-O-D-N-Y. מה שמך לפני הנישואים? שם המשפחה? הנדל, H-E-N-D-E-L. יש לך שם פרטי נוסף או היה לך שם כזה? כן, יש לי למעשה, אבל אני לא משתמשת בו. בגרמניה היה נהוג לתת גם שם לועזי, וקוראים לי פליציטס. F-E-L-I-C-I-T-A-S. יש לך איזשהו כינוי? חיבה? בבית קראו לי ליצי. L-I-Z-I. מתי נולדת? אני נולדתי ב5 ליוני 1929, ואני היום עוד מעט ימלאו לי 69. עד 120. איפה נולדת? אני נולדתי בברלין, בגרמניה, 4 שנים לפני עלות היטלר לשלטון. אנחנו נתחיל ברשותך בתקופה הזאת, ולפני כן הייתי רוצה שתספרי על המשפחה שלך. אם תוכלי להתחיל עם אבא שלך. שני ההורים שלי הם ילידי פולין. אבא נולד בליפנו, על יד ורשה, לא רחוק מוורשה, והוא למד בחדר ובישיבה כמו כל ילד יהודי, וקיבל השכלה כחזן ושוחט. הוא עזב אחר פולין, היה זמן מה ביוגוסלביה, איפה שאחיו היה חזן בקהילת זאגרב, אחר כך עבר לגרמניה. ידוע לך למה הוא עזב את פולין? לא היה לו שם מה לעשות. המשפחה הייתה מאוד ענייה, וחיפשו פרנסה בכל מקום. בתור בחור צעיר, גם בטח קצת הרפתקנות, הוא מאוד אהב לנסוע. גם אחר כך, כשהיה יותר מבוגר. והגיע לגרמניה, עבד עוד זמן מה בתור חזן שוחט. זה היה תקף אחרי מלחמת העולם, אני חושבת, הראשונה. ובשלב מסוים החליט להיות עצמאי, הוא לא רוצה להיות שכיר של הקהילה יותר, והתחיל להיות סוחר, שכר אני רוצה רק לשאול אותך, מה זה בדיוק חזן שוחט? זה תפקיד אחד? זה תפקיד אחד בקהילות קטנות, איפה שהחזן בבית הכנסת, שהוא מנהל את התפילות בשישי שבת לרוב, מתעסק גם בשחיטת העופות, בשחיטה כשרה. אחר כך הוא הפך לסוחר, לאט לאט התחיל עם שלקס כתפיות, עבר למחסיקי גרביים, מה שפעם היה מאוד מקובל מגומי, ומזה הוא עבר לחגורות בטן לנשים, ובזה הוא התמחה בסופו של דבר. ומה שאני זוכרת כבר היה לו בית חרושת קטן לחזיות ולמחוקים. נכוחים. בברלין? גם שלמים כאלה, כמו שפעם הלכו, קורזלץ קראו לזה. ואמא נולדה בדרוהוביץ'. נדמה לי שלא אמרנו את שמו של אבא שלך. מה? מה היה שמו של אבא שלך? בצלאל ארתור. זה היה? לא, אין טוב. אמא, סופיה, נולדה בדרוהוביץ', בתור ילד עשירי להורים שלה,
בת שביעית. היו 3 בנים ו7 בנות. מספרים עליה, היא נולדה בשבועות, שסבא ישב, וכשהמיילדת יצאה ואמרה, מזל טוב רב ינקל, יש לך עוד בת, הוא נסע לבן כמו שהגבינה הלבנה שהייתה על השולחן. אבל כולם גדלו לתפארת, ואימא בעצמה סיימה תיכון, ועבדה אחר כך בתור פקידה בבתי זיקוק בדרוהוביץ'. בזמן מלחמת העולם הראשונה הם כולם ברחו לווינה, ושהו זמן מה בווינה. בדיוק פרטים אני לא יודעת, אבל שניים מהאחים שלה היו גרים קבוע בווינה, וכנראה ששם הם התאכסנו. חזרו לדרוהוביץ' כולם, אבל האווירה של העיר הגדולה השפיעה מאוד על אמא שלי, והיא החליטה שהיא בדרוהוביץ' לא מתחתנת. היא מתחתנת רק עם מישהו מעיר גדולה. אחותה, היותר גדולה ממנה, כבר הייתה גרה בברלין, ומצאה את השידוך. היה לאחותה, רגינה אוברלנדר, הייתה מסעדה. מיטקסטיש קראו לזה, רק לארוחות צהריים. והיו באים שם הרבה רווקים לאכול, ביניהם היא בחרה את אבא שלי, ושלחה אותו לדרוהוביץ' שהוא יכיר את אחותה הצעירה, וככה יצא השידוך. תוכלי להיית את השם דרוהוביץ? D-R-O-H-O-B-Y-C-Z. איפה בדיוק נמצאת דרוהוביץ? דרוהוביץ' נמצאת לא רחוק מלמברג, אני חושבת שזה איזה 80 קילומטר מלמברג. על יד בורסלב, ששם היו מקורות הנפט של פולין. והבתי זיקוק היו בדרוהוביץ'. בדרך כלל מזכירים את שתי הערים ביחד, בורסלב דרוהוביץ'. אז אמא ואבא נפגשו, התחתנו בדרוהוביץ', ונסעו תקף אחרי זה לברלין. ויש לציין שבדיוק 9 חודשים ו3 ימים אחרי זה אני נולדתי. והייתי בת יחידה. ונשארתי בת יחידה. איך את זוכרת את אבא שלך כדמות? איזה דברים הוא אהב לעשות? איזה מין אדם הוא היה? אבא שלי היה לא כל כך בחיצוניותו, הוא לא היה איש קבוע, אבל הוא היה איש מאוד מרשים, שמאוד אהב מוזיקה, גם שר מאוד יפה, הרי היה חזן. ידע טוב מאוד עברית, הרבה יותר טוב ממה שאני אי פעם אדע, ודיבר גרמנית נהדרת, למרות שהוא לימד את עצמו. והיה בכלל, היה פרפקציוניסט בכל מה שהוא עשה, גם בעבודתו. ואהב לחיות, אהב לעשות טיולים, אהב הרבה לנסוע. והיה פטריוט גרמני גדול, עד לזמן מסוים. כמו שהרבה מאוד יקים. הוא היה יותר יקי מה שיקי מלידה. הוא אף פעם לא דיבר טוב פולנית. אצלם בבית לא דיברו פולנית, אצלם בבית דיברו יידיש. וגם בזמן שהוא גדל בבית זה היה שייך לרוסיה, אז זה בכלל היה עניין של זה. משפחתו אחר כך עברה כולה ליוגוסלביה, וגם נהרגה בזמן השואה ביוגוסלביה. הסבא ואחיותיו ואחיו. מבחינת היהדות הוא היה אדם דתי מאוד, אבא שלך? הוא היה מסורתי. אנחנו כל שבת הלכנו לבית הכנסת, בכלל מאז שאני זוכרת, אבל בית הכנסת בברלין, בתקופה שאני זוכרת, זאת אומרת מאז עלות היטלר לשלטון, היה גם מרכז תרבותי של היהודים, שם נפגשו ללא פחד. בתוך הבית כנסת בן אדם הרגיש את עצמו בבית, הרבה יותר, מה שבכל מקום אחר.
זה היה בית כנסת אורתודוקסי? זה היה בית כנסת קונסרבטיבי יותר. זאת אומרת, שם לא היה עוגה, שם לא ניגנו בשבת, אבל לא היה זה מה שפה קוראים חרדים. זה לא היה. אבא שלי למשל בשבת לא עבד, אבל אמא כן עבדה בשבת. העסק היה פתוח בשבת, כי רוב הלקוחות שלו היו נשים שמכרו את סחורתם על השווקים, על שווקים פתוחים בברלין. והם היו, בשבת היה היום הגדול של השוק, והם לא פעם היו צריכים עוד סחורה או דברים כאלה, ככה שאמא עבדה, אבא לא עבד בשבת. אבא הניח כל יום תפילין בבוקר, הוא לא הלך בכובע, בזמן הארוחות הוא היה שם כיפה. עדיקות יקית למופת. אצלנו בבית היה כשר, היו כלים לחוט לפסח, אבל שום דבר לא היה מוגזם. לא קנו בשבת, זאת אומרת, כשהלכנו לטייל, אז לא קנו ממתק או דבר כזה בשבת, למרות שידעתי שלאבא שלי יש כסף בכיס. לא יצאו מהבית בלי כסף. טוב, אני כמובן זוכרת אותו יותר כבר מהתקופה של היטלר, כשכבר הכל התנהל בבית פנימה יותר או בבית הידידים. אני למשל לא זוכרת שנפגשתי ממש עם גויים לפני המלחמה. היו אלה שעבדו אצלנו, תופרות שעבדו. אצלנו העסק היה יחד עם הדירה. זה היה באותה קומה, היה 2 חדרים היו שייכים לעסק ו4 חדרים היו הדירה. איפה גרתם בברלין? ברוכשטרסה 1, זה היה בסוף, לפני זה גרנו ברוכשטרסה 4. זה רחוב קטן, שהוא אפילו אחר הצהריים היה סגור לתנועה, ככה שאפשר היה לשחק למטה. לפני שאנחנו ממשיכים לסביבה, הייתי רוצה בכל זאת לשאול אותך על אימא שלך, איך את זוכרת אותה? אימא הייתה, זה מה שהיום היו קוראים אשת קריירה. אימא שלי כל החיים עבדה, למרות שזה לא, עבדה מחוץ למשק ביתה. היא אף פעם לא ניהלה את המשק בית בעצמה, חוץ מאשר בזמן המלחמה, או אחרי המלחמה שהייתה צריכה לבשל. היא הייתה טוב מאוד לבשל. אבל היא תמיד היו בבית, היה מישהו שבישל ושניקה ושטיפל בי. אבל אמא תמיד הייתה בהישג יד, בגלל זה שהעסק היה יחד עם אמא תמיד הייתה. אמא הייתה הרבה יותר חזקה מאבא בחינוך שלי. היא מאוד שמרה על המשמעת, ולא פעם היא העיפה לי מכות. אבא אף פעם לא הרביץ, פעם אחת הרביץ לי. בכל החיים, וזה אני זוכרת עד היום. אמא לא פעם העיפה לי סתירה, ותמיד טענה שזה עוד לא הזיק לאף אחד. עובדה. היא הייתה מאוד אינטליגנטית, היא דיברה כמה וכמה שפות, באופן חופשי וללא שטויות, וגם כתבה. היא ניהלה את הספרים של אבא, הייתה מנהלת חשבונות, ובכלל הייתה מאוד דומיננטית. הם היו זוג מאוד מוצלח, למרות שהיה 12 שנה הבדל בגיל ביניהם. אבל הם היו זוג שמאוד השלים אחד את השני, וחיו מאוד יפה ביחד. לא פעם היו חילוקי דעות לגיטימיים, אבל יחד עם זה הם חיו מאוד יפה ביחד. איך את זוכרת מנהגים יהודיים בבית? איך את זוכרת את ערב שבת? את ערב שבת למשל, את זוכרת איך אתם קיבלתם בבית? תראי, מהזמן שאני זוכרת, ערב שבת היה דבר גדול. אמא הדליקה נרות, הקפידה מאוד על הזמנים של הדלקת נרות, היה שולחן של שבת, לעתים קרובות באו חברים, היו מוזמנים אנשים גם כן, רווקים, חברים של אבא,
אנשים בודדים שבאו אלינו ואכלו אצלנו ארוחת ערב. עכשיו, בעניין הזה אני רוצה עוד לציין דבר. הרי השחיטה הכשרה הייתה אסורה בגרמניה. אני לא זוכרת בדיוק מאיזה שנה, אבל לי נדמה שמאז שאני זוכרת. זאת אומרת, בטח מ-35 או משהו כזה. לכן היה מאוד קשה להשיג בשר כשר, לא רק מבחינת מחיר, אלא בכלל היה קשה. שלחו לנו, אני לא יודעת באיזה דרך, אבל שלחו לנו מפולניה את הבשר שאכלנו. הסבתא ואחר כך הדודות היו שולחות חבילות עם בשר. אבל זה תמיד היה מצרך שלא היה בשפע בבית. ושאלת על ימי שישי, לא פעם, באופן מיוחד בקיץ, בימי שישי בערב אבא היה אוכל בשר ואנחנו היינו אוכלים חלבי, דגים ודברים כאלה. בשבת כולם אכלו בשר. יש מאכלים שאת זוכרת במיוחד? את המאכלים שהמזרח האירופאים הרגילים, היה מרק עם מטריות היה כל שבת. לא היה על מה לדבר, ואחר כך היה בשר, ודגים ממולאים, ובורש אצלנו מאוד אהבו, תפוחי אדמה כמובן, מדי פעם גם אורז, לא יותר מדי, זהו. את פסח, איך חגגתם? את ליל הסדר? פסח היה, ליל הסדר תמיד היה אצלנו דבר גדול. אבא שלי ניהל סדר יפהפה. עוד בשנותיו האחרונים, אפילו הילדים שלי עוד זוכרים איך שסבא היה עושה את הסדר. כשהוא כבר לא ראה כל כך טוב, את כל ההגדה אמר למעשה בעל פה. אבל הוא ידע לשיר את כל הזמירות של הסדר. והשולחן היה ערוך מאוד יפה. באופן מיוחד גם כן, בארוחת בוקר אחרי הסדר, תמיד אהבתי להיכנס לחדר האוכל ולראות, היה לנו סרוויס קפה מאוד יפה לפסח. שכל שנה אמא הייתה אומרת, בעצם הייתי צריכה לעשות אותו חמץ כזה יפה, בשביל מה משתמשים בו רק את השבוע ימים, ותמיד היו אורזים אותו חזרה ושמים אותו הצידה עם הכלים של פסח. היו מאוד שומרים. והייתה גם העניין של, איך אומרים, הגעלת הכלים. הגעלת הכלים. הגעלת הכלים. הגעלת הכלים. היו תמיד כלים שגם כן היו מכשירים אותם, ולזה היה לנו סידור מאוד יפה. בבית הכנסת, בהיידרויטה גאסה, באלטה שול בברלין, היה מקום בנוי בתוך החצר, שהיו פותחים אותו רק לפסח, ושם היו המים, בטח שם גם היו האבנים והכל. אני זוכרת את המים, ושם היו מכניסים את הכלים ומוציאים אותם. בתוך הרצפה של החצר. ושם היו הולכים ומקשרים את הכלים לפסח, שהיו משתמשים. זה היה די מקובל אז, לא היו כל הכלים. בליל הסדר עצמו היו עוד אורחים, או שרק אתם? בליל הסדר תמיד היו אורחים. אף פעם לא היינו לבד, ותמיד היו אורחים. כמו שאמרתי, לאבא היו כמה חברים טובים שלא התחתנו, ואחד התחתן מאוחר מאוד, והם תמיד היו אצלנו לסדר. ותמיד היו עוד באים מחוץ לארץ אנשים או משהו כזה. את הנוער כזה עד היום, לי יש תמיד סדר גדול פה. איך את זוכרת את הבית שלכם, את הדירה שגרתם בה? אני זוכרת טוב את הדירה האחרונה, שאליה עברנו כשכבר הייתי, אני יודעת, בת 6 או משהו כזה, זה ברור. שם היו לנו 6 חדרים, מה שמאוד הרשים אותי ומה שאז לא היה בשום דירה, היו לנו 2 בתי שימוש. אחד בתוך המקלחת, לשימוש המשפחה, ואחד בקצה הפרוזדור, איפה שהיה גם כן בשביל העסק. היו נכנסים לדירה, אז 2 החדרים הראשונים היו שייכים לעסק, ואחר כך היה חדר האוכל, חדר המגורים, כמו שקוראים לזה היום,
חדר השינה של ההורים, חדר אחד שלא שימש לשום דבר, שתמיד היה מיועד לי, אבל לא השתמשו בו, החדר של העוזרת, זה הלך ככה, בחטא כזה, והמטבח. היה פרוזדור מאוד ארוך, היו 12 מטר של פרוזדור, אפשר היה בפרוזדור הזה לנסוע בסקטי. זה מה שהיה חשוב מאוד. והמטבח היה כל כך רחוק מחדר האוכל שהיה פעמון, בשביל להודיע שאפשר להביא את המנה השנייה, אבל משום מה בפעמון הזה אף פעם לא השתמשו, תמיד שלחו אותי שאני אלך להגיד, כי אבא אמר שלא יפה עם פעמון לקרוא למישהו שיביא את האוכל. עכשיו ככה, בשנים הראשונות כשאני הייתי מאוד קטנה היו לנו עוזרות נוצריות. אחר כך היה הרי החוק שאסור היה שאריות ילונו בבית יהודי, אני לא זוכרת בדיוק מתי זה, אבל אני הייתי בת 6, אז כבר היה לנו פרוילן יהודי. היו יהודיות, היה מוכר מטעם ההסתדרות הציונית, היה מוכר העזרה במשק בית בתור הכשרה, על מנת לקבל צרטיפיקט לעלות ארצה. ואני גדלתי בבית מאוד ציוני, זה שכחתי לציין שאבא שלי היה ציוני מאוד. ומה זה התבטא? וזה שהוא מאוד הקפיד שאני אלמד עברית. אני הלכתי לבית ספר ציוני. מה השם בית הספר שהיית פה? Jüdische Mädchenschule, Jüdische Allgemeine Mädchenschule, Volksschule, in der Auguststraße. הבית ספר מאוד יפה, חדש, כמעט חדש, זאת אומרת, 10 שנים לפני שאני נכנסתי בנו אותו, והוא קיים עד היום. כשביקרתי לא מזמן בברלין, ראיתי אותו, ומשפצים אותו עכשיו ומחזירים אותו לקהילה היהודית. אז הוא שלח אותך לבית ספר עברי? לבית ספר ציוני. הוא תרם, כמובן אצלנו בכל מקום הייתה קופסה של הקרן קיימת, וגם ככה בטח תרם. ובאיזשהו מקום אנחנו מאוד היינו קשורים לזה מה שנעשה לארץ ישראל. זה היה מושג שהוא היה מובן מאליו אצלנו בבית. אצלנו למשל בל"ג בעומר ברור היה שאמא מכינה צלחת גדולה שתמיד היו גם פלחי תפוס עליו ופירות יבשים, או בט"ו בשבט אני ידעתי שלמרות שבגרמניה עוד חורף, אני ידעתי שעכשיו מתחילים לפרוח העצים בארץ ישראל. אני לא יודעת במה זה התבטא, עד כמה שהוא היה קשור לכל מיני ארגונים או משהו כזה, זה אני לא זוכרת. הוא היה חבר באיזה משהו תרבותי, קראו לזה מועדון תרבות, או משהו, קולטורגמיינד, כי אני זוכרת, הרי אסור היה ליהודים, מאז שאני זוכרת אסור היה ליהודים לבקר בקולנוע. והסרט היחידי שאני ראיתי בילדותי, ראיתי שם בקולטורגמיינד הזו, וזה היה הסרט של האיש והים, של המינגווי, הסיפור הזה. זה היה הדבר, הסרט היחיד שראיתי. ככה שהכל למעשה הסתובב מסביב ליהדות. היו מחשבות לעלות לארץ? כן, כן. בעתיד הרחוק אי פעם, כשגומרים בית ספר, כשאני אגמור בית ספר, נראה איך שהדברים יתפתחו, אבל הוא היה תומך של הרצל נלהב מהרגע הראשון. היו אצלנו בבית תמונות, והיה ברור שאם אני אלך לתיכון, אני אמשיך בתיכון ציוני, וזה מה שבזה, עד כמה שאני זוכרת, התבטאה הציונות. איך את זוכרת את החיים שלך כילדה? מאוד שמורים.
מאוד שמרו עליי. אותי הביאו לבית ספר ובאו לקחת אותי עד גיל 8. לא הלכתי לבד, זה גם היה די רחוק. ואני עכשיו הראיתי לבעלי אנחנו עברנו בדרך מהבית לבית ספר, עברתי על יד 2 בתי ספר נוצריים, ושם מאז ומתמיד זרקו אבנים. ואנחנו מאוד פחדנו מהזריקות אבנים, למרות שבי עצמי אף פעם לא פגע אבן, אבל ידעתי שזה עלול לקרות. ובגלל זה גם שלחו תמיד בן אדם מבוגר, כשבן אדם מבוגר היה איתך, אז בדרך כלל הם לא זרקו. אחר כך, יותר מאוחר, כשהתחלתי ללכת לבד, היה מקובל שחיכינו במקום מסוים כמה ילדות, אנחנו הרי רק היינו בנות, והשמש היה בא לקראתנו מהבית ספר והיה לוקח אותנו על מנת להעביר אותנו בשלום. זה... מחוץ לשעות הלימודים, מה עשית? איך בילית את הזמן החופשי? היו הרבה חברים, הילדים של החברים של ההורים. אני הרבה מאוד קראתי. מאז ומתמיד הרבה מאוד קראתי, הרבה מאוד זמן ביליתי עם קריאה. הייתה לי תמיד פרוילן, היה לי תמיד מטפלת שטיפלה בי, אז היא הלכה איתי לטייל והיא יצאה איתי, אבל אף פעם לא לבד. לא... אנחנו דיברנו על זה, אני עכשיו לא מזמן הייתי בארצות הברית ונפגשתי עם חבר ילדות. ממש, הוא בן של חבר של אבא שלי מהחדר. ואנחנו גדלנו יחד. ודיברנו על... בבקשה. איך קוראים לו? דוד לאו פרנקל, אבל קראו לו בובי ועד היום קוראים לו בובי. ודיברנו עם בובי על זה עד כמה שהורינו הצליחו לשמור אותנו מכל... אני למעשה, למרות שגדלתי אצל היטלר מ-33 עד 39 הייתי בגרמניה, אני אישית לא הרגשתי, חוץ מזריקת האבנים בדרך לבית ספר, ושידעתי שצריך לא לבוא במגע יותר מדי עם גויים, לא הרגשתי את האנטישמיות, כי כל כך שמרו אותי בתוך הצמר גפן של המשפחה, של הידידים, וזה היה החוג שהסתובבתי. בשנים יותר מאוחרות, ככה ב-37-38, דודתי, האחות של אמא שלי שגרה בברלין, נעשתה מנהלת בית אבות בלישטרפלדה אוסט, שזה מחוץ לברלין, מקום מאוד יפה. שם הייתה וילה גדולה שהייתה שייכת לבית האבות הזה, ולעיתים קרובות אמא הייתה שולחת אותי לשם בשביל האוויר הטוב, אבל גם שם המסגרת הייתה יהודית טהורה, שם בטח היו נוצרים, אבל לא שאני ידעתי. לא בתוך בית האבות, בית האבות היה שייך לקהילה היהודית. ועם הבית האבות הזה, הדודה עברה לטרזינשטט, ונשארה בחיים. מה השם הדודה? רגינה אוברלנדר. כן. נשארה בחיים והצליחה להעביר בחיים גם את חמתה, שהייתה בתוך הבית האבות הזה והייתה איתה כל הזמן. אתם נהגתם לטייל? אפשר היה לטייל? אנחנו נהגנו לטייל כל זמן, כי נראה שאפשר היה, כי את זה אני זוכרת רק מהשנים הראשונות של החיים, שמסביב לברלין יש כמה אגמים מאוד יפה, ומאור יש ונזה, ויש ליצנזה, שאני תמיד טענתי שהוא הזה שלי, כי קוראים לו לפי השם שלי, ולשם אנחנו היינו נוסעים בימי ראשון, ומבלים שם, גם כן בדרך כלל עם עוד חברים, ואולי בגלל זה שאני הייתי בת יחידה, מאוד הקפידו תמיד שיהיו עוד אנשים עם ילדים, שתהיה לי חברה. ותמיד הייתה לי חברה. אנחנו נעצור כאן, נמשיך בקלטת הבאה.
ילדים מאוד שמורים, ולא כן. הרגשתם על בשרכם. אז- מה ידעתם? אנחנו ידענו, אני חושבת שאני זוכרת את הנאום הראשון של היטלר. עומדת בפני העיניים שלי, עוד בדירה הישנה ברוכשטרסה 4, שאני עמדתי במיטה ושמעתי קול ברדיו מאוד דרמטי ומאוד מפחיד, וראיתי מסביב פרצופים מודאגים. זו תמונה שאני רואה. אני לא יודעת, אני זוכרת בדיוק איך שסיפחו את אוסטריה. אני קמתי מוקדם בבוקר, הוריי עוד ישנו, אני חושבת שזה היה או שבת או יום ראשון, אני לא בטוחה, או שהיה איזה חכי, בדרך כלל הוריי קמו מוקדם, אבל הם עוד ישנו ואני פתחתי את הרדיו, רדיו היה משהו מאוד חי בשבילנו אז, ואני פתחתי את הרדיו ושמעתי שוב את הנאום של היטלר על הסיפוח של אוסטריה, ונורא נבהלתי, ורצתי לחלון וראיתי את כל הדגלים, שהניפו דגלים לכבוד המאורע כנראה, והלכתי להעיר את הוריי בשביל לבשר להם שקרה משהו פה. אבל זה כמובן כבר היה יותר מאוחר, הייתי כבר גדולה. אני מה גם ידעתם? כמה שמעתי את היטלר אישית. זאת אומרת, בלישטפלד אוסט הזה, בבית האבות של דודתי, איפה שדודתי ניהלה אותו, לא רחוק משם היה השפורטפלסט, איפה שהיטלר נהג לנאום. ולדודתי יש בן שהוא ב9 חודשים גדול ממני, והיו לשנינו קורקינטים, ואנחנו נסענו שם בסביבה בקורקינט, ויום אחד בא לו הרעיון הגאוני, הוא שמע באיזשהו מקום שהיום ינאם היטלר בשפורטפלסט, בואי ניסע לשפורטפלסט ונראה את היטלר. ונסענו, וראינו. כמובן שלא סיפרנו על זה תקף בבית, כי היו הורגים אותנו בשביל מעשה כזה, אבל זה היה הפעם היחידה שבאמת ראיתי את היטלר. את זוכרת מה היה הרושם שהוא השאיר עלייך? לא, אני רק זוכרת את הפחד שאמא לא תגלה מה אנחנו עשינו. זה היה הרבה יותר חשוב. אני אז הייתי בת 8, כן. 9, משהו כזה, לא יותר מזה. מה ידעת על מה שקורה בברלין ועל היחס ליהודים, על החיים של היהודים? אני ידעתי שכל פעם יש יותר דברים שהם אסורים. אבל אתה די חי עם זה, אז אסור ללכת לקולנוע. היות ולא כל כך ידעתי מה זה קולנוע, אז זה לא היה חסר לי. הצגות היו במסגרת בית הספר. בית הספר גם כן שיחק תפקיד מאוד ראשי בחיים שלנו. הייתה למשל סוכה מאוד גדולה בסוכות בחצר בית הספר, והיינו מתאספים שם ואוכלים שם כיתה, זה היה אז תור שהיו אוכלים, או בחנוכה היו מדליקים את הנרות גם בבית ספר, ואנחנו לא למדנו בשבת, כי אסור לכתוב בשבת. שבת ראשון אנחנו לא למדנו, אבל אנחנו כל יום למדנו קצת יותר בשביל לתת את מספר השעות הדרושות, כי היינו כפופים גם לחוק החינוך הגרמני. אבל נתנו אפשרות כנראה לכוון את זה איך שרוצים. זה מה שאני זוכרת, אני לא יודעת. אנחנו הרבה מאוד נסענו, חופשות בילינו תמיד בחוץ לארץ. איפה? אני בתור ילדה קטנה הייתי בפולין פעם אחת, ופעם אחת הייתי ביוגוסלביה, ופעם אחת הייתי בביקור אצל סבא זה, אצל המשפחה, ואחר כך
וזה היה החופש הכי יפה שלנו. בקיץ 38 היינו בצ'כוסלובקיה במרינבד. ומריאנסקי לזנה, מה שהיום קוראים. ושם בילינו חודש ימים. אמא שלי בכלל לא ארזה מזוודות ליום-יומיים. אמא שלי כשנסעו, אז נסעו לחודש ימים. בהתחלה, כשהייתי קטנה, היינו נוסעים בתוך גרמניה. היינו כמה פעמים בקולברג, שזה היום קולובז'ק, זה היום שייך לפולין. 3 פעמים נדמה לי הייתי. כמה שנים בכלל היו לי? 6, אבל פעם אחת שלחו אותי לבד למחנה, לקייטנה של ילדים. זה גם כן היה ל3 שבועות. אני חושבת שאני הילדה היחידה שחזרתי משם עם 8 קילו פחות מה ששלחו אותי לשם. אני נורא התגעגעתי הביתה. אבל זה גם כן היה יהודי, זה גם כן זה היה במסגרת הקהילה. אז הכל היה מאורגן מטעם הקהילה. תנועת נוער הייתה? תנועות נוער היו, אני עוד הייתי קטנה מדי. היה בלאו וייס, והיה בית"ר, והיה מכבי, היה... אני חושבת שאני הייתי מיועדת ללכת למכבי. אבל זה כבר לא... אל תשכחי, ב-38 שלחו את אבא שלי, והחיים שלנו הפסיקו להיות נורמליים. אני ב-38 הייתי בת 9. זה לא היה גיל שבפרט בתנאים כאלה, השתדלו לשמור אותי בבית כבר שיותר, לא לצאת יותר מדי. בית ספר מובן, למדתי פסנתר 5 שנים. זה גם כן היה אחד העיסוקים. לא שנשאר לי מזה משהו, אבל אבא שלי היה מאוד מוזיקלי, וחלם על זה שאני אדע לנגן בפסנתר, אז ניגנתי. את אומרת שבית הספר היה מאוד מרכזי בחיים. את זוכרת דמויות מבית הספר, איזו מורים? שאלה? אני עוד פה פגשתי את מנהלת בית הספר, את גברת יוהנה קפן, שהיא הורישה את כספה, היא הייתה גרה בקריית ביאליק, אבל תמיד הייתה מעורה בחינוך, כי נראה גם פה, למרות שהיא פה כבר הייתה מאוד זקנה. כי היא עשתה פעם כנס של כל ילדי בית הספר שהיינו פה, ושם ראיתי אותה. והיא אחר כך הורישה את כספה, ויש בקריית גת בית ילדים על שם קפן, שהוא מאוד מעניין, ששם הילדים גרים במסגרת של משפחה כאילו. בכל בית יש מכל הגילאים, קטנים וגדולים. וכשפגשתי אותה פה, אז כמובן היינו שם די הרבה ילדים, כי בכל זאת די הרבה ניצלו, וחלק כבר לפני המלחמה הגיע ארצה. והיא השתדלה עם כל אחד לחוט לדבר, והיא שואלת אותי מי הייתה המורה, המחנכת שלה. אז אני אומרת לה מקודם פרוילן אלט, ואחר כך פרוילן ליכטנשטיין. אז היא ענתה לי בגרמנית, da waren sie in guten Händen, היית בידיים טובות. זאת הייתה המחנכת עד הסוף. כן, זה היה הבית ספר. אני בבית ספר הזה גמרתי 4 כיתות. התחלתי את הכיתה החמישית. באיזה שפה התנהלו הלימודים? גרמנית. והיו שעות של לימודי עברית? כל יום למדו לפחות, היו לנו 8 שעות עברית בשבוע. כל יום שעה, וכמה ימים היו 2 שעות. ולמדנו גם תנ"ך, אבל בתור תנ"ך, ממש תנ"ך, ולמדנו אותו בגרמנית, לא בעברית. ולמדנו גם, בכיתה החמישית התחלנו ללמוד אנגלית. זאת אומרת, השפה הראשונה, השנייה שלמדנו הייתה עברית. וזה היינו אמורים ללמוד מאוד בצורה יסודית. טוב, למדתי אותה כשעליתי ארצה. מה קרה בשנה החמישית? ב-28 לאוקטובר 38 הוציאו את אבא שלי לפולניה.
בכוח כמובן. התהליך היה שפולניה באיזשהו שלב הודיעה שהיא גוזלת את האזרחות הפולנית מהאזרחים שהם כך וכך זמן לא ביקרו בפולניה. אבא שלי אף פעם לא ביקר בפולניה, אמא הייתה נוסעת כי אביה עוד היה חי שם. אבל אבא, ככה שהוא היה שייך לקטגוריה הזו. כתשובה לזה, הגרמנים לקחו והעלו את כל האזרחים הפולנים היהודים. ברוב האזרחים הפולנים בגרמניה היו יהודים. העלה אותם על רכבות ושלח אותם בלילה בין ה-28 ל-29 לאוקטובר מעבר לגבול לפולניה. בנג'ין. בברלין לא הספיקו להם הקרונות, לא הכינו מספיק קרונות, אז החליטו לקחת רק את ראשי המשפחה ולא את המשפחות. ואז לקחו את אבא. ידעו מקודם בין היהודים שזה עומד לקרות. אני חושבת שמישהו גילה לרבינר פרייר, היה לו מידע, ככה סיפרו אחר כך. זה היה רב של בית הכנסת. זה היה הרב של הבית כנסת שלנו. והוא הודיע למה שיותר אנשים שיסתתרו. ובאמת שני החברים הקרובים של אבא שלי, האבא של הבובי פרנקל הזה שדיברתי עליו מקודם, ועוד חבר, הסתדרו, פשוט הלכו לישון במקום אחר, באו הביתה, לא מצאו אותם, לא לקחו אותם. אצל החבר השני לקחו את הבן, כי הוא כבר היה מעל לגיל 18 או מעל לגיל 20. והוא משום מה חשב שהוא לא צריך להסתתר כי הוא יליד גרמניה, אבל אותו לקחו. אבא שלי קבע שהוא משלם מיסים כמו שצריך, והוא אזרח הגון, אותו לא יקחו. באו ולקחו אותו ושלחו אותו לפולניה. הוא בפולין הגיע באיזושהי צורה לוורשה, הייתה לו שם משפחה רחוקה, בני דודים, בלודג' גם כן היו לו ידידים, אבל הוא היה מאוד מסכן בפולניה, את השפה הוא לא ידע. ולהתגלגל לבד לאיש משפחה כמוהו, הוא היה איש משפחה, בשבילו רק המשפחה הייתה קיימת. ולחיות בנפרד מאיתנו זה היה בשבילו משהו היום. היה לכם קשר איתו? כן, קשר טלפוני די הדוק. היינו לעתים קרובות מדברים איתו בטלפון. אבל יחד עם זה, אמא נשארה לבד עם כל העסק הזה, והיה ברור שצריך לחסל את העסק, כי בלי אבא גם לא היה לזה זכות קיום. אבא היה המפעיל הראשי, אמא למעשה הייתה המוכרת ויותר מעורה באדמיניסטרציה, מה שכמובן עזר לה לחסל את זה. אני לא יודעת עד כמה שהיא הצליחה למכור חלק של הדברים. בכל אופן, אנחנו נאלצנו לעזוב את הדירה הגדולה הזו, כעבור זמן מה, והתחלנו להתגלגל אותי, שלחו קצת לדודה לבית האבות הזה, אחר כך רציתי להיות בכל זאת עם אמא, והמשכתי ללכת כל הזמן לבית הספר גם כן, אז רק בחופשות יכולתי להיות אצל הדודה, וגרנו אצל כל מיני חברים, ואחר כך היה לנו חדר באותו הבית, איפה שהיינו גרים, ממול הדירה שלנו. רק חדר לאמא ולי, לא היינו צריכים הרבה, כל זמן שאבא לא היה, גם לא ניהלנו, בדרך כלל אכלנו בימי שישי ושבת אצל חברים או אצל משפחה, אמא לא ניהלה הרבה משק בית. כל המגמה הייתה לתחת מה שיותר מהר עם אבא. בערך שבועיים אחרי שאבא שלך עזב היה ליל הבדולח, מה שנקרא. נכון, לא שבועיים, פחות אפילו. 9 לנובמבר, כן, אני זוכרת בדיוק. ממולנו, ממול חלונות, אז עוד היינו בבית, בדירה שלנו, ממול החלונות הגדולים שלנו, של חדר האוכל,
של חדר השינה, הייתה חנות גדולה יהודית לשעונים ולתכשיטים, ברנטמן. והברנטמן הזה היה אחד הראשונים ששברו אצלו את השמשות והתחילו את הגזל. וכמובן זה המשיך בכל יתר החנויות. אני ראיתי את זה אצל ברנטמן, קמתי בבוקר וראינו את זה דרך החלונות, אבל איכשהו עם הרגש המשמעת שהיה לאמא שלי, קמים בבוקר, מתלבשים והולכים לבית ספר. והתלבשתי והתחלתי ללכת בכיוון לבית הספר, ובאיזשהו מקום פגשתי את השמש והוא אמר תלכי הביתה, הבית ספר הוא סגור. וחזרתי חזרה הביתה. באותו יום לקחו גם כן את הדוד שלי, מהבית האבות, את הדוד לקחו לקצת, וגם את הגיס שלו, שהוא היה גם בן דוד של אמא שלי, גם כן לקחו לקצת, למחנה ריכוז. אז התחלנו להרגיש ממש, כבר אני אישית התחלתי להרגיש לא בנוח בגרמניה. וזה בלשון המעטה. היה כבר פחד לצאת לרחוב, ואומנם ליל הבדולח עבר ונשארנו עוד בגרמניה 8 חודשים, אבל מאוד השתדלנו ללא צורך לא לצאת מהבתים כבר. בכל אופן אני. מה קרה לדודים? הגרמנים אז עוד נתנו לכל אחד שיכול היה להוכיח שהוא עוזב את גרמניה לצאת מהמחנה ריכוז. דודתי, שהייתה אישה מאוד פעילה, הצליחה להשיג לבעלה פרמיט לאנגליה. והוא יצא ממחנה הריכוז, אני זוכרת אותו עם הראש המגולח, ויומיים 3 אחרי זה הוא נפרד מאיתנו ונסע לאנגליה. זמן קצר אחרי זה היא הצליחה גם להוציא את הבן הצעיר שלה עם איזו קבוצת ילדים. כמו שהייתה עליית ילדים לארץ, ככה הייתה גם כן, לא עלייה, אבל קבוצות ילדים שהיו מוצאים אותם, שהקהילה הצליחה להוציא אותם לאנגליה. והיות ובעלה היה באנגליה, היא שלחה את הבן הצעיר, והיא נשארה עם הבן הגדול בגרמניה. את הבן הגדול היא גם הצליחה להציל. ב-40 הוא הצליח עוד לצאת עם ההכשרה האחרונה דרך רומניה, אני חושבת, אני לא יודעת, אבל הוא הגיע ארצה, באמצע המלחמה, עם איזה חילופים של הטמפלרים כנראה או משהו כזה, אני לא יודעת, הוא הגיע ארצה. את זוכרת שיחות שלך עם אמא שלך באותה תקופה? טוב, הכל יסתובב מסביב לזה מתי אנחנו עוזבים. מתי סוף סוף יהיה לנו אפשרות לעזוב. כי כנראה שגם לפולין לא היה כל כך קל להגיע. אני לא יודעת, לאמא שלי היה פספורט פולני, אני הראיתי לך אותו מקודם, היה לו עוד פספורט פולני, אני לא יודעת למה אנחנו... אני חושבת שהוריי תמיד עוד קיוו שנקבל בזמן את הפרמיט לאנגליה, או את הצרטיפיקט ארצה. לשני הדברים היינו רשומים. והוריי קיוו שנוכל לנסוע ישירות מגרמניה. ידענו שלאבא יהיה מותר לחזור לגרמניה לחודש ימים בשביל לחסל כפי יכול את העניינים שלו. והוא חיכה עם כל זה מתי שמשהו יסתדר. עד כדי כך זה היה, היינו בטוחים שנצליח לצאת, שאמא ארזה ליפט עם כל הדברים שלי, כולל הפסנתר שלי. ליפט גדול, זה אני זוכרת שארזו אותו עוד אצלנו בבית עוד כשהיינו בדירה, ושלחה אותו להמבורג, לפרייהאפן המבורג, שזה היה נמל בינלאומי, ושולם עליו המשלוח או ארצה או לאנגליה. וזה היה צריך להיות הבסיס של הדברים שלנו
כשנגיע למקומנו החדש. אני לא יודעת מה שכנע את הוריי בסוף להתייאש מהפרמיט ומהצרטיפיקט, ושאבא בכל זאת בא לגרמניה. ביוני 39 אבא בא לגרמניה, לאסוף אותנו ונסענו יחד לפולניה. את זוכרת את המעבר לפולניה? את הנסיעה? בטח שאני זוכרת. אנחנו נסענו ברכבת כרגיל עם 6 מזוודות גדולות שהייתה... למעשה זה היה צריך להיות כאילו ביקור פרידה מהמשפחה של אמא שלי, ושמשם בטח תוך החודש, 6 שבועות שנהיה שם, נקבל בכל זאת את הצרטיפיקט או את הפרמיט ונוכל להמשיך למקום קבע. לעולם לא חשבנו את פולניה כמקום קבע להתיישב בו. איך היה המפגש עם אבא שלך אחרי שלא ראית אותו הרבה זמן? כי נראה שמאוד נרגש, מאוד מאוד נרגש. אבל להגיד את האמת שאני זוכרת, אני זוכרת שפתאום היה לי אבא שניסה מאוד ללמד אותי לרכב באופניים, עם כל הדברים יותר החשובים שהיו לו. אבל זה היה מובן מאליו, הוא היה קרוב מאוד גם כשהוא לא היה, הוא היה איתנו. על ידי הטלפון, הוא ניהל את העניינים מפולניה, הוא ניהל את הבית כאילו שהוא היה. דרך אמא, למשל אני מאוד רציתי לעלות ארצה. נודע לי בבית הספר שמארגנים קבוצה של ילדים שעולה ארצה. כי נראה כתוצאה מהחינוך שקיבלנו או ככה, אני מאוד רציתי לרשם. באתי הביתה עם הרעיון, ואמא גם כן די הייתה בעצה. מה שאפשר להציל. טוב, לא ידענו על השואה עוד, אבל לצאת מגרמניה. והיא צלצלה, זה אני זוכרת בדיוק, היא צלצלה לאבא, לדבר עם אבא על זה, ואבא דרך הטלפון אמר, לא נפרדים. נעלה ארצה כולנו יחד. מה שנעשה, דבר ראשון אנחנו צריכים להיות יחד. ובזה העניין נגמר. את זוכרת איך היה להיפרד מחברים בברלין? נפרדתם? טוב, תראי, אנחנו היינו מוכנים לפרידה הזו. נפרדנו כל הזמן. את לא מתארת לך איך שזה בכיתה, שכל יום שאת באה יש פחות ילדים. אנחנו התחלנו את שנת הלימודים עם 30 וכמה ילדים, 31 נדמה לי היינו, 32, כשאני עזבתי היינו 18. זה כל יום נעשו אנשים. מי שרק היה יכול עזב את גרמניה כבר בזמן הזה. רק לא היה כל כך לאן לעזוב. הארצות החופשיות לא כל כך התלהבו לקבל את היהודים האלה. אבל מי שיכול היה עזב. אז ככה שאנחנו די היינו מוכנים לזה. ועלינו על רכבת ונסענו לפולניה. והיה בדרך, אני יודעת, להוריי היו כמובן כל הניירות שהיה צריך, מהמשטרה וששילמו את כל המיסים ואת כל הדברים האלה היה להם. ועברנו את הגבול והיינו בפולניה. והגענו דבר ראשון לוורשה, למקום איפה שאבא שלי היה גר כשהוא היה לבד, בחדר. איך נראתה ורשה בעינייך? טוב, אנחנו גרנו בנלפקיס, אני לא יודעת אם זה אומר לך משהו, אבל לכל ורשאי זה אומר משהו. זה היה האזור של ורשה, איפה שהיהודים היו גרים, איפה שגם אחר כך היה הגטו, מאוד צפוף, שונה מאוד מברלין. בשבילי זה היה שוק. אני שם בדירה הזו ראיתי פעם ראשונה, איך אומרים בנצן בעברית? מה זה? לא פרושים, אלא יש עוד משהו שהולך על הקירות,
פשפשים כאלה. פשפשים. בדיוק. גם דור ה-DDT יודע. כן. אני שם ראיתי פעם הראשונה בחיים פשפש בתוך החדר של אבא שלי, שזה היה בשבילי משהו איום ונורא. טוב, זה היה אזור העני של ורשה. ורשה עיר גדולה הייתה, מה שאני זוכרת, את החשמלית. שגם בברלין הייתה, זה לא היה בשבילי משהו חדש. הכרתי בברלין את המשפחה של אבא, את הבן דוד שלו ודוד שלו בוורשה. כן. הייתה שם ילדה בגילי, שהיא גם כן נהרגה בשואה. מה שמה? אני לא זוכרת. ומשום מה, עם המשפחה של אבא היה לי פחות קשר מאשר עם המשפחה של אמא. את המשפחה של אמא אני זוכרת יותר טוב. ומשם, בוורשה היינו בסך הכל שבוע ימים, ומשם אחר כך נסענו לקרוסנו, איפה שהייתה גרה אחות אחת של אמא, אחות גדולה של אמא, שתמיד אומרים שאני מאוד דומה לה. מה שמה? בלימה הלמן. לה היה בעל שמה ובן, הבעל היה מנהל של בית חרושת לנעליים, וודטה, מאוד ידוע. והם גרו בשטח הבית חרושת, הייתה להם דירה מאוד יפה, ושם בילינו כמה שבועות, 3 שבועות, 4 שבועות. משם היה לי קשה מאוד לפרד, שם מאוד הרגשתי טוב. היה מקום מאוד נחמד, היה עיירה קטנה, ואפשר היה באופן חופשי להסתובב. באיזה שפה דיברת עם הדודה? הייתה לי שם חברה מאוד טובה, שהיה לי מאוד קשה לפרד ממנה. לא יודעת איך שדיברתי איתה, כנראה יידיש. שהיא הרי דומה לגרמנית, ככה שלא היה לי בעיה, ובפולניה בדרך כלל, אני לא יודעת, בני דודיי לא ידעו יידיש. אבל איכשהו למדתי, אני לא יודעת, אני די תוך זמן קצר התחלתי לדבר איתם. הדור של אמא שלי כולו דיבר גרמנית. כי הם גדלו הרי בזמן של קייזר פרנץ יוזף, ששם הייתה אוסטריה. אז סבתי כתבה גרמנית באותיות גותיות. זאת הייתה השפה שהיא הייתה מתכתבת איתנו, האמא של אמא שלי. ואני חושבת שגם די מהר התחלתי לדבר פולנית. לא יודעת, לא היו לי בעיות תקשורת. בבית ספר אחר כך, כשכבר הייתי בדרורבץ', אז היה לי ילד שהוא היה משלסיה, אומרים בעברית? כן, שלסיה. משלונסק, כן. והוא דיבר גם גרמנית וגם פולנית, והוא ישב על ידי והוא תרגם לי. קראו לו השלונזק, לא יודעת מה היה שמו. קראו לו משלזיה. ואיכשהו תמיד הסתדרתי, לא יודעת. אז הייתם 3 שבועות? היינו שם 3 שבועות, וכנראה קצת יותר, כי בסוף אוגוסט הגענו לדרורבץ', כמה ימים לפני פרוץ המלחמה. ובדרורבץ' גרנו בבית של הסבא, הסבא עוד היה חי, ובביתו הייתה גרה עוד אחות של אמא שלי, שהיא גם ניהלה את חנות הנעליים שהייתה בבעלות המשפחה מקודם של סבא וסבתא, ועברה אחר כך לאחות הזו. איך קראו לאחות הזאת? צילי הורוביץ. אנחנו נעצור כאן. אנחנו בערך באוגוסט 39, ואתם מגיעים לבית של הסבא. סוף אוגוסט 39 אנחנו מגיעים לדרורבץ', לא רק לבית של סבא. דרורבץ' עיירה קטנה, אני לא יודעת בדיוק כמה, אבל איזה 10% מזה היו יהודים. מ10% הזה חלק גדול היה משפחה שלנו. מצד אבא, מסבא, מצד סבתא, כולם גרו בדרורבץ'.
שם היה בערך ככה שכשהלכתי במרכז העיר, אז בכל בית שני היה גר מישהו מהמשפחה המורחבת. מה היה שם המשפחה של אמך מהבית? שרייר. ולסבתא קראו אוברלנדר גם כן. הדודה הזו בגרמניה התחתנה עם בן דוד. אז, וכל המשפחה הזו די הייתה מרוכזת שם, חוץ מאלה שעזבו ונסעו לווינה או לברלין. בבית של סבא היו 3 חדרים, בחדר אחד הוא גר, בחדר אחד גרה הדודה, ובחדר השלישי, שהוא היה חדר מגורים עד שאנחנו הגענו, אנחנו תפסנו. אבל זה הרי לא להרבה זמן, זה רק לשבוע, שבועיים. כך חשבתם. כן. ומשם אנחנו, וכששם היינו, תוך כדי שאנחנו שמה, פורצת המלחמה. בספטמבר. את זוכרת את היום הזה? כן, בטח שאני זוכרת. אני זוכרת עוד בדיוק אצל סבא שלי בבית היו המון ספרים בגרמנית, כתובים גותית של סבתא שלי. ובין היתר היה שם איזה ספר, היסטוריה, על מלחמת העולם הראשונה, שהגרמנים והרוסים נלחמו. ומה שאני זוכרת הכי היה, עד כמה שהפליא אותי, שבשבילנו, כבר בהתפתחות קצת יותר מאוחרת, עכשיו הרוסים הם כאילו המשחררים והגרמנים הם השונאים. ובמלחמת העולם הראשונה זה היה בדיוק להפך, בשביל היהודים. וזאת התחושה הגדולה שהייתה לי אני זוכרת את תחילת המלחמה, אני גם זוכרת שהפציצו ושכולנו ירדנו למרתף של הבית של הסבא, והסבא ישב על יד החלון והסתכל איך שמפציצים. כי הוא אמר שהוא לא הולך לשום מרתף, כשהוא יצטרך למות, הוא ימות. כבר היה איש מאוד זקן. מה היה שמו? יעקב שרייר, ינקל שרייר. ואנחנו כולנו, היו לו, שאני מכירה, חיים 14 נכדים, וכולנו מתגאים להיות ינקל שריירס אייניטון. ככה אנחנו קוראים לעצמנו. רגע, איבדתי את החוט. ירדתם למרתף, הייתה הפצצה. הייתה הפצצה, והסבא לא ירד. כשפרצה המלחמה והגרמנים התחילו להתקדם, הדודה מקרוסנו, ברחה מקרוסנו ובאה גם כן לדרוביץ'. והיא אז גרה גם כן בבית הזה של הסבא. וזה התחיל להיות קצת צפוף, אז אנחנו עברנו לבית של אחות אחרת של אמא שלי, של קלרה זייפלד, שבביתה אני גם ניצלתי. במרתף ביתה אני ניצלתי. אנחנו תקף בתחילת המלחמה עברנו לשם, אני זוכרת את זה בדיוק, כי את בוא הרוסים אחרי הסכם ריבנטרופ-מולוטוב, אנחנו כבר היינו שמה, ושמענו שמה ברדיו, איך שהם אומרים, מזל טוב, ihr Jiden mit Mazel soll es sein, wir kommen euch befreien. ביידיש. שמה זה אומר? הרדיו הספיקר הרוסי אמר, מזל טוב יהודים, שיהיה במזל, אנחנו באים לשחרר אתכם. וזה היה זמן קצר אחרי פרוץ המלחמה, כי אני חושבת שביום כיפור הרוסים כבר היו אצלנו. ופעם הראשונה טוב, התקופה הזו של הגרמנים היא הייתה פשוט קצרה מאוד. אני לא חושבת שהתרחש הרבה בה. אני בכל אופן לא זוכרת משהו מאוד בולט, חוץ מזה שגם הדודה מקרוסנו הגיעה. אבל שוב, הייתי ילדה שמורה מאוד, הכי צעירה בין כל הבני דודים,
כמו שאימא שלי הכי צעירה בין האחים והאחיות. וכשהרוסים באו פעם הראשונה זה היה מאוד יפה. מאוד אהבנו אותם. הייתה שמחה שהם נכנסו? הייתה שמחה גדולה, באופן מיוחד בין היהודים, אבל הם גם היו נחמדים מאוד. הצבא הזה שנכנס אלינו, או שהיו, אני לא יודעת, הם לא היו כמו שהם היו אחר כך, שהם היו רעבים לשרונים ולכל דבר מה שהיה שם. הם בהתחלה עשו רושם נהדר, הם ברחובות שרו. היינו בערב מתאספים מסביבם, כמה חיילים היינו רואים, אחד היה מוציא אקורדיון והיה מנגן והיו שרים, ואני זוכרת את זה לא ערב אחד. שם בדרוהוביץ' הרי היו לי הרבה בני דודים, לדודה הזו שגרנו אצלה היו שני בנים גדולים, והדודה הזו שהגיעה מקרוסנו היה לה בן אחד, והייתה עוד בת דודה שהייתה קבוע גרה בדרוהוביץ', ככה שתמיד היה מישהו גדול שיכולתי ללכת איתו. במיוחד הרבה הלכתי עם הבן דוד שגרנו איתו יחד, שאיתם ישנתי יחד באותו החדר. אחד ב9 שנים גדול ממני והשני ב18 שנה גדול ממני. ביניהם היה הפרש של 9 שנים. שני אחים, שניהם נשארו בחיים. איך קוראים להם? אחד קוראים מקס זייפרט והשני קוראים לוניו ישראל זייפרט. שמו היה ישראל אבל קראו לו לוניו בבית. והם שניהם הצליחו לנצל עם ניירות אריות. אז הרוסים נכנסו ואתם מאוד שמחתם? אנחנו מאוד שמחנו והיה נורא נחמד עם הרוסים ופתחו בית ספר והתחילו לשלוח אותי לבית ספר. וזאת הייתה בעיה, כי ללמוד פולנית ואוקראינית ורוסית בבת אחת זה מאוד מסובך. אז בבית התחילו לדבר איתי פולנית. אמא שלי הרי שלטה בשפה ודיברה פולנית, וכמובן הבני דודים ודודה ודוד כולם דיברו פולנית וכולם השתדלו איתי לדבר פולנית. עם אבא דיברתי רק גרמנית. אבא לא... אבל האוקראינית והרוסית עם החטיף האחר ועם זה היה מאוד בעייתי. אבל איכשהו טוב, התחשבו איתי מאוד, באמת מאוד התחשבו, המורים. אני זוכרת שקיבלתי ציון טוב מאוד בשביל זה שידעתי בפולנית. בפולנית יש 7, עוד מעניין איזה, צורות למילה. של זה בתוך המילה. יחסות. יחסות בעצם. cases. אז ידעתי של אימא, של מתקה, את כל 7 האלה, ונתנו לי ציון טוב מאוד בתעודה. כי מאוד העריכו שאני משתדלת. בחשבון לא היה לי, במקצועות הכלליים לא היה לי בכלל בעיה, כי בברלין לימדו הרבה יותר מה שבדרוהוביץ', הייתי הרבה יותר רחוקה מה שהם. אבל למדתי, הייתי במסגרת, ואמא שלי... איך הייתה החברה בבית הספר? אז היו רק יהודים, אז הלכנו לבית ספר, הלכתי לבית ספר, בכל אופן לי חברים גויים, כן היו לי, אפילו פעם לקחו אותי לכנסייה. ואני חשבתי שעוד מעט ירד מהשמיים מישהו, אבל לא היה לי נעים לא להיכנס איתם יחד. אני הייתי משוכנעת שאני לא עוברת את זה בחיים. לקחו אותי לכנסייה, כן, היינו עם נוצרים יחד בכיתה, לא יודעת, לא הרגשתי בזה כל כך. גם לא ידעתי כל כך לדבר איתם. ואימא שלי התחילה לעבוד, בתור מנהלת חשבונות באיזשהו מפעל, ואבא שלי התחיל לסחור קצת בשוק השחור, כי גם היה צריך לחיות ממשהו. ופתאום נודע לנו, אני לא יודעת איך, על ידי איזושהי גלויה או איזושהי דואר,
שהבן דוד שלי הצליח בשנת 40 לעזוב את ברלין ולעלות ארצה. ומזה אבא שלי הוציא את המסקנה שהנה מגרמניה אפשר לצאת, ופה אנחנו כלואים והם לעולם לא ייתנו לנו לצאת. ונרשם לחזור לגרמניה. הייתה אפשרות לפליטים מגרמניה לחזור לגרמניה. והוא נרשם, איתנו כמובן. זה היה איזה תרגיל רוסי שרצו לדעת מי הבוגדים. ומהר מאוד אספו את כל אלה שנרשמו ושלחו אותם רצו לשלוח אותם לסיביר. במקרה, באותו הזמן, הסיפור מתחיל מקודם, שאת הדוד שלי, איפה שגרנו, בבית שלו, היה לו בית מלאכה מכני בחצר. כתוצאה מזה הוא היה קפיטליסט, הוא היה בעל רכוש. גם הבית היה שייך לו וגם זה. אז הוא קיבל פרגרף בתוך הפספורט שלו, בתוך הפספורט הרוסי, שאסור לו לגור בדרוביץ', הוא צריך לגור כך וכך קילומטרים בדרוביץ'. עבר לגור עם כל המשפחה לטרוסקוויץ, שזה למעשה, אני חושבת, איזה 12 קילומטר. אנחנו לא פעם הלכנו את המרחק הזה ברגל. אפשר היה להגיע ברגל לשם. הוא עבר עם המשפחה לשם וגרו שם אצל איזה עיקר. באותו היום שהטרנספורט הלך לסיביר, אבא ואני ביקרנו בטרוסקוויץ אצל הדודה הזו, ואת אמא שלי במשרד מישהו נכנס ואמר, זו שמחפשים אותך, ה-NKVD מחפש אותך, תצאי דרך הדלת האחורית. והיא יצאה דרך הדלת האחורית, ועלתה על כרכרה ובאה גם כן לטרוסקוויץ. טוב, זה אז היה שכשטרנספורט עבר. אבל אנחנו לדרוביץ' כבר לא חזרנו, אנחנו נשארנו לגור בטרוסקוויץ אצל אותה הדוד, הרי היינו רגילים לגור איתם. אז גרנו שמה. אבל שם היה מאוד מאוד צפוף, שמה, ואימא שלי לא עבדה. הייתה כנראה גם בעיה של פרנסה, אני לא יודעת. אבל, ולנו לא היו, גם הפספורטים האלה עם הפרגרף גם לא היו לנו, בגלל זה שאנחנו עמדנו שנרשמנו לטרנספורט הזה. ואז התחלנו לעבוד על זה בשביל לקבל פספורטים, ואני חושבת שתמורת תשלום נאות הוריי קיבלו פספורטים. אני לא, עם פרגרף אמנם, אבל פספורטים. פרגרף אחר, לא חשוב. ואז לאמא הזדמנה הזדמנות לקבל עבודה בסמבור, שזה גם כן לא רחוק, זה הכל באותו האזור. ובתור מנהלת חשבונות בבית חרושת ללווינים. והיא נסעה לשם לבד בשביל לראות איך העבודה, והיא התקבלה והיא שכרה דירה שמה, ואנחנו נסענו אחריה לסמבור. וזה היה הפעם הראשונה בפולין, זה כבר היה בסוף שנת 40, שהייתה לנו דירה משלנו. אמנם אצל איזה עיקרים, אבל היה לנו שם חדר ומטבח ושירותים בחצר. ולהתרחץ היינו מתרחצים באמבטיה כזו מפח בתוך המטבח. ואני התחלתי, גם בטרוסקוויץ הלכתי קצת לבית ספר. הוריי דאגו תמיד אם רק אפשרי, אני הולכת לבית ספר. לא חשוב, בטרוסקוויץ הלכתי לבית ספר אוקראיני, שהשפת הדיבור הייתה אוקראינית.
האוכלוסייה באזור הייתה גם אוקראינית? כן, זאת הזפדנאיה אוקראינה, אוקראינה המערבית. היא גם היום שייכת לאוקראינה. ואז הגענו לסמבור, ואז כבר בסמבור חגגתי את יום הולדתי ה-12, כבר הייתי ילדה גדולה ב-41, ושם הלכתי לבית ספר שהדיבור שלו היה פולנית, ואני אז כבר ידעתי די טוב פולנית. בכל אופן הייתי רושמת את הכל מה שהיו מדברים בזמן הלימודים, ואחר כך בערב אמא הייתה יושבת איתי והייתה מפענחת מה שאני הייתי רושמת. כי ספרי לימוד לא היו. היו מעט מאוד. כל המעברים האלה לא היו קשים לך? מבית ספר? מתרגלים. מתרגלים. זה דווקא הלך די טוב, רק בסמבור הייתה לי דרך מאוד ארוכה לבית ספר. ושם הלכתי לבית ספר בחורף הקשה של 41-42, שהחורפים באזורים האלה הם תמיד קשים. והיות ואנחנו גרנו מחוץ לעיר, זה היה טיול דרך השלג עמוק מאוד, ולא פעם אבא בא לקראתי בשביל לקחת אותי שאני לא אצטרך ללכת את הדרך הזו לבד. והיה סיפור להגיע לשירותים בחורף, אבל מים היו לנו שם בבאר, לא היו מים זורמים, היו מבאר מוציאים, וזה לא כל כך רומנטי כמו שזה נשמע, זה בחורף זה סידור מאוד לא מוצלח, כשקופאות הידיים ואת צריכה את הדלי להוציא עם המים, זה היה בזמנים שהכל היה בסדר. ובסמבור היינו עד פרוץ מלחמת רוסיה-גרמניה, שבדיוק בתקופה הזו אמא שלי נשלחה ללמברג, ללבוב, לקורס להמשך לימודים של הנהלת חשבונות, הם משהו שינו את השיטה. בכל אופן, אמא שלי הייתה בלמברג ואבא ואני היינו לבד בסמבור, ובזה פרצה המלחמה בין גרמניה ובין רוסיה. ולקח איזה יומיים שלושה עד שאמא הצליחה לתחת איתנו, לחזור חזרה. ואז באו הגרמנים, ואני באמת לא זוכרת האם אמא המשיכה לעבוד, כי הבית חרושת ללווינים המשיך לעבוד. את זוכרת את ההרגשה כשנכנסו הגרמנים? אני יכולה רק להגיד לך מה שסיפרו אצלנו, הבני דודים המבוגרים שלי תמיד סיפרו שאחד החבר'ה שלהם אמר, כשהרוסים יצאו, נו ברוך השם שנפטרנו מאלה, מה שיהיה הלאה נראה. כי גם הרוסים לא היו בסופו של דבר כזה תענוג, באופן מיוחד לשכבה האינטליגנציה של היהודים שכולם הוכרו כקפיטליסטים ולקחו להם עשו נציונליזירן, הלאימו את הרכוש שלהם, הוציאו אותם מדירותיהם, זה לא היה תענוג כזה גדול. לנו זה לא שינה הרבה, אנחנו היינו פליטים גם ככה וגם ככה. לא היה לנו שום דבר, אבל לאחרים זה היה די בעייתי כל העניין הזה. היו שמועות על היחס של הגרמנים אל האוכלוסייה בשטחים שבה הם כבשו? שהיו בשליטתם? לא שאני יודעת. לא שאני יודעת. אני מתארת לי שהיו, כי הצעירים, בני דודיי הצעירים, התחילו לברוח יחד עם הרוסים. אבל הם הגיעו עד לבוק וחזרו חזרה. כי בכל זאת בבית היה בבית, וזה היה, לא היה כזה תענוג לברוח יחד עם הרוסים. גם הרוסים לא התלהבו משיירות הפליטים שהצטרפו אליהם, אז הם חזרו. אני לא יודעת האם ידעו. טוב, בשבילי השינוי היה שהיו פתאום עיתונים בגרמנית, שהיה לי הרבה יותר קל עדיין לקרוא מאשר ברוסית. זה מה שאני זוכרת. והיינו עוד זמן מה זאת אומרת, המלחמה פרצה ביוני. 41. כן.
ואנחנו עוד היינו זמן מה בסמבו, אבל לא הרבה זמן. זה היה עניין של שבועות, שבועיים, 3. היה רעב גדול, היה קשה מאוד להשיג אוכל. אני זוכרת שהלכתי רחוק, וכבר הלכנו עם האופסקה, עם המגן דוד. ואני הלכתי לאיזה מקום רחוק מאוד להביא חלב, והייתי מורידה את האופסקה בשביל להביא את החלב הביתה. והוריי בטח לא שלחו אותי אם לא היו מוכרחים. ויום אחד הגיע עם עגלה בן דודי מדרוהוביץ', הבן הגדול של הדודה איפה שגרנו, מקס, ואמר, המשפחה החליטה שאתם חוזרים לדרוהוביץ', שנהיה כולנו יחד. בכל זאת, מה אתם פה לבד, בלי אמצעים, בלי שום דבר, בואו חזרה הביתה. וחזרנו לדרוהוביץ', וגרנו שוב אצל הדודים בבית. כמו שזה היה. לא כמו שזה היה, כי בינתיים הם היו תמיד גרים בקומה התחתונה שכולה הייתה שייכת להם. בזמן הרוסים כבר, מהקומה התחתונה, מחלק ממנה, עשו את המשרד של הבית חרושת. הבית מלאכה של דודי עבר הסבה לבית חרושת. אז לשם אי אפשר היה לעבור, אבל הייתה גם קומה ראשונה, והם לקחו דירה בקומה ראשונה, ואנחנו בקומה ראשונה היינו גרים כולנו. אני שוב ישנתי עם בני דודיי באותו החדר, ולאמא היה איזה חדר מעבר כזה לאמא ואבא, והדודים גרו בחדר אחרי זה. איכשהו הסתדרנו. אפילו כשכבר אסור היה ליהודים להשתמש בחשמל, אנחנו, הבני דודים שלי, ששניהם היו אנשים טכניים, אחד גמר בית ספר טכני, אחד היה באמצע בית ספר טכני, סידרו עם חוטי חשמל בשעון, היה לנו חשמל. רק אני זוכרת שכשמישהו היה דופק בדלת, אז ככה היו צועקים רגע, והיו עם יד אחת מוציאים את החוטים, תמיד דלקה מנורת נפט או מנורת גז, לא נפט, גז. אצלנו שם הגז היה מאוד זול. גז בכלל לא שילמו, זה היה עירוני, לכולם היו צינורות. גז, כן. והיו פותחים אז רק את הדלת, ואחר כך היו את העסק הזה מחזירים, את החוטים האלה. מה את יודעת עוד על חוקים לגבי יהודים שהגרמנים הוציאו? טוב, החוקים התחילו עם זה שהיה צריך למסור את כל אני לא זוכרת בדיוק באיזה סדר, אבל היה צריך למסור את כל הפרוות, את כל הכסף והזהב כמובן, את כל הרדיו. אסור היה ליהודי להחזיק רדיו. אסור היה להשתמש בחשמל, כבר אמרתי. מבחינת חופש תנועה, היה חופש תנועה? בהתחלה כן, זאת אומרת אפשר עוד היה ללכת אפילו הבית של הסבא היה, לפני הגטו עוד קבעו רחובות יהודים. והבית של הסבא היה, הסבא נפטר בזמן הרוסים. הסבא נפטר בזמן הרוסים, עוד כשכולנו היינו בדרוהוביץ' בהתחלת המלחמה, והייתה קבורה ממש וישבו 7 אחריו. זה עוד היה כמו שהיה צריך. הוא נפטר, לא ישבו הרבה 7, הוא נפטר יומיים לפני פסח. ובערב פסח קמו מהשבעה. תמיד סיפרו עד כמה שהוא היה צדיק, שאפילו לא רצה שישבו אחריו 7 הרבה זמן. אז הדודות האלה עברו למקום אחר, אבל עוד היינו נפגשים, אפשר היה ללכת. יום הרחוב איפה שהדודה שלי הייתה גרה היה רחוב יהודי, מותר היה שם לגור. יום אחד
לקחו, אני, שוב, על הסדר הכרונולוגי אני לא... התחילו האקציות. האקציות התחילו לקחת יהודים. לכל... זה היה קרוב לכניסת הגרמנים או...? זה היה די קרוב. אני חושבת שתקף, חודשיים שלו. קשה לי להגיד בדיוק את הזמנים. אבל האקציות התחילו עם זה שיום אחד מקודם הזמינו, זה עוד לא היו באים לקחת בהתחלה, אלא הזמינו אליהם את כל הגברים. ביניהם גם את האבא שלי ואת הדוד, את אח של אמא שלי. שהוא היה גר במקום אחר, אבל גם בדרוהוביץ', גם הייתה לו חנות משלו. ואספו אותם באיזה חצר של המשטרה, אבל אז עוד אמרו לכל האלה שעובדים לצאת החוצה. ואבא שלי היה ein Arbeitsjude, היה יהודי שעבד, הוא עבד בבית המלאכה הזה של הדוד בתור מחסנאי, אז הוא יצא והוא שוחרר. ואת הדוד אז לקחו ולא ראינו אותו יותר. ידעתם מה קורה באקציות האלה? לא ידענו מה שקרה, אני יודעת, הדוד הזה היה הענף העשיר של המשפחה. והדודה, אשתו, ילדים לא היו להם, שילמה הרבה מאוד כסף, ככה סיפרו, בשביל לקבל סימן חיים ממנו, והיא גם פעם קיבלה איזה גלויה, אני חושבת שאני זוכרת נכון. אבל לא ראו אותו יותר. והדודה גם כן לא נשארה בחיים. אחר כך האקציות התחילו להיות יותר ויותר אלימות, התחילו לחפש בתוך הבתים, להוציא יהודים מתוך הבתים. את האקציה הגדולה שאני זוכרת נמשכה במשך יומיים או 3 ימים אפילו, ואנחנו אז הסתתרנו בעליית גג מעל בית המלאכה. הבני דודים שלי איכשהו הסתירו את העליית גג, ושם הסתתרנו הרבה מאוד אנשים, אני לא זוכרת כמה. אבל היינו שם הרבה אנשים, ואני זוכרת שבסוף כבר לא היה מה לאכול, כי לא התכוננו לכל כך הרבה זמן, והיה לי עוד תפוח, ששמרתי אותו שכשאני אהיה נורא רעבה אני אוכל אותו. אני לא זוכרת אם אכלתי אותו בסוף או לא, זה אני לא זוכרת, אני רק זוכרת שאי פעמים החזקתי אותו ביד והסתכלתי עליו. וכמובן אסור היה לדבר, ואסור היה צריך להיות שקט מוחלט, שאף אחד לא ישמע שאנחנו שמה. באקציה הזו לקחו חלק גדול מיהדות דרוהוביץ'. זה היה כבר בזמן שהיה גטו? לא, זה עוד היה לפני הגטו. וזמן קצר אחרי האקציה הזו, הזמינו את כל הילדים שיבואו, מי שעוד היו, זאת אומרת, היו הכרזות שעד גיל זה וזה להתייסף בחצר של המשטרה. וזה אני זוכרת בדיוק, שאני התלבשתי ואבא הלך איתי, והלכנו ברחוב שושקביץ', הרחוב הזה שגרנו בו, ובא לקראתנו מישהו, אני לא זוכרת מי, ושואל אותו, לאן אתה הולך איתה? אז הוא אומר, הרי יש הודעות שצריך להגיע לשם, זה שמלדן, הוא דיבר גרמנית. אז הוא אומר, מה, השתגעת? אתה לא יודע שלוקחים אותם? תחזור מהר הביתה איתה. והחזירו אותי הביתה והסתירו אותי רק בתוך החדר. אנחנו נעצור כאן. ואז חזרנו הביתה, והתברר באמת שכל הילדים שהגיעו הושמדו. וזה אז כבר ידעו.
שזה הולך פה... איך ידעו? אני לא יודעת. אני לא יודעת, אבל ידעו שהם כבר לא יחזרו. שהורגים שיש יער על יתרו בצ'פרוניצה, ושם יורים באנשים, ושם הורגים, וידעו כבר. ואז התחילו לאט לאט לחפש פתרונות. אז שני הבני דודים שלי שגרו איתנו יחד בבית, סידרו להם ניירות אריות של חברים שגרו בסביבה אצלנו. אחד בתור אוקראיני ואחד בתור פולני. ברחו מקודם ללמברג ואחר כך ברחו הלאה. אחד הגיע לגרמניה. ובכל אופן הצילו את עצמם. ואז פנה אלינו, עכשיו אני קצת צריכה לתאר את המסגרת של הבית מלאכה הזה, שהוא... הבית מלאכה היה שייך לדודי, אבל דודי אז כבר היה מאוד מבוגר, והרי הלאימו את זה עוד בזמן הרוסים, אז אמנם גרנו בבית הזה, אבל הוא כבר כמעט ולא היה עובד. בן דוד, הבן הגדול שלו כן היה עובד בתוך הבית מלאכה הזה. בבית המלאכה הזה, המייסטר הראשי היה פן וולושיינסקי, קראו לו, אדון וולושיינסקי, לא יודעת איך קוראים לו בשם פרטי, האבא של זה שהציל אותנו. הבן שלו גם כן עבד, אבל הבן שלו כבר גמר בית ספר טכני יחד עם בן דודי, הם היו חברים, והוא ניהל, הוא היה המנהל הטכני של הבית מלאכה. בזמן הגרמנים, האבא שלו המשיך לעבוד בתור מייסטר בתוך הבית מלאכה, הוא היה במשרת המנהל הטכני, ומעליו הושיבו גרמני, שהוא היה הדירקטור, המנהל של המנכ"ל של העסק. ומה ייצרו בבית המלאכה בתקופת הגרמנים? בבית המלאכה הזה ייצרו בזמן המלחמה מיטות באופן מיוחד, וכל מיני דברים בשביל הצבא. מיטות ברזל, לפני המלחמה שם גם כן עשו את התריסי ברזל לחנויות שיורדים. ועד היום רואים בפולניה עוד, במקומות מסוימים, אני ראיתי כשהייתי, שלט אין זייפר טרוהוביץ' על התריסים האלה. והבן, המנהל הטכני, איזידור וולושיינסקי, מחסידי אומות העולם, הוא היה מיודד מאוד עם יהודים, הוא בכלל היה נראה כמו יהודי. אותו לא פעם, אנשים שלא הכירו אותו, עצרו ברחוב, שכחת את האופסקה, את הטלאי. הוא היה מדבר עם הידיים, וזה תמיד היינו צוחקים שכשמחזיקים לו את היד הוא מפסיק לדבר. והוא, אני לא יודעת איך שזה התבשל, אבל לא היה גם חבר נגר אחד, שגם כן היו לו שתי בנות, יותר צעירות ממני, והם החליטו בתוך המרתף של הבית, מתחת למשרד של הבית מלאכה, שזה היה למעשה לפני המלחמה המרתף של הדודה שלי, איפה שהיא החזיקה תפוחי אדמה ודברים כאלה, לעשות שם סרון, מקום מסתור. הנגר הזה ריצף את כל רצפת המטבח, שזה עדיין היה מטבח, את כל רצפת המטבח בפרקט, וכמה שלבים מהפרקט הזה אפשר היה להרים, בגודל כזה שנוצר חור בגודל 40 על 40, שבן אדם היה יכול לרדת עם זה ולעלות. מבפנים היה לנו ברזל כזה שסגר את זה, ריגל כזה שסגר את זה, ככה שאפילו עם סכין אי אפשר היה לפתוח את זה. היו סימני היכר בשביל לפתוח את זה.
והוחלט להסתיר שם את הילדים. זה היה הרעיון של איזידור? של איזידור וורושיינסקי, יחד עם האדון שטוק, ואיזידור אז כבר יצא בתור חברים עם סלאבה, ומשום מה הוא כנראה הכניס אותה בעובי העניינים, וסלאבה לעתים קרובות הייתה שם בבית המלאכה. טוב, זה לא עיר גדולה, היא הכירה אותי טוב והיא אמרה שהיא רוצה להסתיר גם אותי. ואת צריכה להבין שלנו לא היה כסף. האנשים האלה עשו את זה ללא תמורה בכלל. גם מאנשים שהיה להם כסף הם לא לקחו כסף. אבל הוריי אפילו לא העיזו לחלום על מסתור, כי לא היה עם מה לשלם את המסתור הזה. אבל הם הציעו, סלאבה, איז'יק דיבר עם אמא שלי, הוא הרי עבד עם אמא שלי יחד, ועם אבא היה מחסנאי עדיין, ואמא עבדה שם. הוא הציע שגם אני אכנס למרתף. ואז הוריי סיפרו לי על הרעיון, ואני אמרתי לא בא בחשבון, אני למרתף לא נכנסת, אני לא הולכת לחיות במרתף. וזה אני זוכרת כמו היום, שסלאבה באה במיוחד לביקור, לשכנע אותי שאני אכנס למרתף, והיא מבטיחה לי שהיא תדאג לי לספרים. אני אז כבר קראתי די טוב פולנית, שלא יהיה לי משעמם שהיא תדאג לי שיהיו לי ספרים. רק להמחיש לך שהחיים ממשיכים. מפחדים משעמום, אפילו כשרעבים. ואוכל לא היה הרבה. טוב שכנעו אותי, וירדנו למרתף. הראשונים שהיינו שם, היו שתי הבנות של הנגר שעשה את זה, עם מטפלת זקנה, גם כן יהודייה, אני, וחברה של בן דודי, שהיא הייתה גם חברה טובה של סלאבה, הלה גולדשטיין, עם אמא שלה. את האבא שלה לקחו באקציה הגדולה. ואמא שלה, גברת רוזנברג, נכנסה לפחד היסטרי, ולא נתנה להלה הזו לצאת מהבית. ההלה הזו למעשה עוד עבדה. אבל היא הפכה ממש להיסטרית, והם ירדו גם כן למרתף. אותם גם כן סלאבה החליטה להסתיר. עכשיו, המצב היה שאנחנו היינו במרתף, זה היה סגור, לא היו שם שירותים, לא היו שם מים, כל ערב היו פותחים את החור, היה לנו דלי גדול בשביל הצרכים, ודלי שני למים, גס היה, הוא סידר שם גס וחשמל. ככה שהיה לנו אור והיה לנו גז. הוחלט מהר מאוד שאנחנו נישן ביום ונחיה בלילה, על מנת שלא יהיה רעש ביום, כשעובדים למעלה במשרד. ואז גם כן אז גם נכנסו לגטו. כשאני ירדתי למרתף, למעשה נכנסו לגטו כבר. גם המשפחה שלכם? גם לא אמא ואבא, המשפחה המורחבת? המשפחה המורחבת כולה נכנסה לגטו. רק הוריי לא, שאמא איכשהו הסתדרה, שבתוך המרתף, בתוך המשרד, היא סידרה מיטה כל ערב, ושם היו ישנים. ועל יד זה הרי היה המטבח של הדודה, אז בתוך המטבח היא הייתה משהו, מבשלת מה שהיה, והייתה גם מורידה לי את האוכל. היא הייתה בדרך כלל בערב מבשלת, הייתה מורידה לי את האוכל, וזהו. זה הייתה צורת חיים במשך כמה חודשים. בינתיים הגרמני הראשון שהיה המנהל הראשון, הוא כנראה ידע מהסידור הזה. הוא בכלל היה יותר מדי ליברלי לגרמנים, ושלחו אותו מהר מאוד לגבול הרוסי, בתור חיה.
ואז הגיע, נדמה לי שקראו לו הרצוג, משהו, הרצוג, שהוא היה איש הגסטאפו, והוא נעשה המנהל, והוא גם גר בתוך אותו הבית למעלה, בדירה איפה שהדודה שלי פעם הייתה גרה, שהתפנתה. והוא גר שם עם מאהבת. ויום אחד הוא אפילו קרא לאמא שלי משהו לדבר איתה בבוקר, והוא עוד היה במיטה עם המאהבת. בשביל אמא שלי זה היה שוק. אבל למה אני מספרת את זה? שכמה זמן אחרי זה הוא היה שיכור גדול. הוא חזר שיכור... מה היה שמו? את זוכרת? הרצוג, אני חושבת. אני לא 100% בטוחה. יום אחד הוא חזר הביתה שיכור כלות, ואמא ואבא ישנו במשרד, והוא התחיל לדפוק על הדלת ככה חזק חזק, אמא נורא נבהלה, אבל הלכה לפתוח את הדלת, ואז הוא אמר לה בגרמנית, נו, ידעתי שאתם ישנים פה. נו, לפני כמה שבועות את ראית אותי במיטה, עכשיו אני רואה אותך במיטה. אתם היהודים, אתם גזינדל, זה אספסוף מסכן. והלך. טוב, אז אמא שלי התחילה להרגיש שמתחיל להיות מסוכן להיות למעלה, וב-5 ליוני 43, כן, אני כבר הייתי טוב במרתף, חיסלו את הגטו. ביום שחיסלו את הגטו הוריי ירדו למרתף גם כן. בינתיים במרתף התאספו אנשים. תמיד אמרו על איז'ק שהוא לא יכול לראות יהודי שאין לו איפה להסתתר בלי להגיד לו בוא איתי. ואנחנו לאט לאט נוסענו 10 אנשים, 16 איש, 18 איש. זה היה מרתף גדול? בבקשה? הוא היה גדול המרתף? המרתף לא היה גדול, אבל חילקו אותו עם קרשים, עם פריצ'ות כאלה, וחלק ישן למטה וחלק ישן למעלה. ככה שיכלו לישון שם 18 איש. אבל יותר מ-18 לא היה מקום. כשהגיעו יותר... לפני זה עוד, כשאנחנו עוד היינו לבד, רק הלה, איתי ועוד 2-3 אנשים, אנחנו החלטנו שהעסק הזה עם בינתיים סלאבה ואיז'יק התחתנו. בינואר 43, היא כבר הייתה בהיריון, הם התחתנו. והם התחתנו על מנת לקבל את הדירה על יד המשרד מעל המרתף. והם נכנסו שם לגור, לתוך הדירה הזו. וכשהם נכנסו לתוך הדירה, בינתיים אנחנו יותר ויותר אנשים, זה כבר לא היה דלי עם היציאות, זה כבר הייתה חבית, וסלאבה בהיריון. זה היה מסריח בצורה מחרידה, זה היו מעלים בערב למעלה ושופכים אצלה לבית שימוש. ואז איז'יק החליט שמוכרחים לעשות בית שימוש. ואז הוא סידר לנו עיתים כאלה קטנים, ואנחנו פרצנו פתח מהמרתף ליסודות הבית. הרי המרתף רק היה על חלק קטן של הבית. והיתר היו יסודות הבית שהם היו אדמה. ואנחנו בתוך האדמה הזו חפרנו פרוזדור כזה, ואת האדמה היינו שופרים משני הצדדים, וככה שבסוף נוצר פרוזדור צר, בגובה עם קירות כאילו של בן אדם, והגענו ככה עד לצינור ביוב. כשהגענו לצינור ביוב, אני מניחה שזה היו איזה 4 מטרים.
הגענו לצינור ביוב, איז'יק הביא בית שימוש, והתקין שם בית שימוש, וגם התקין ברס עם מים. ככה שמבחינה הזו התחלנו להיות חופשיים. רק מה? אסור היה להוריד מים, כי זה עשה רעש. אז אנחנו חיינו בלילה, וביום ישנו, אז ביום לא היה בעיה. אבל הרי למעלה חיו אנשים, לסלאבה הייתה משפחה, לאיז'יקה הייתה משפחה, היו באים חברים, היו באים אנשים, רק היה חסר. אנשים אחרים לא ידעו? אף אחד לא ידע. לא אמא שלה, לא אחותה, לא אבא שלה, לא אבא שלו. אבא שלו אחרי המלחמה אמר שהוא חשב משהו. אבל המשפחה שלה לא ידעה שום דבר. ואחר כך נסענו עוד אנשים ועוד אנשים, והיה שם, שהתברר אחר כך שהוא עשה עוד מסתור אחד מהצד השני, גם מישהו שעבד בתוך בית המלאכה, עם אחותו וגיסו והבן, ועוד זוג אחד, הסתתרו גם כן שם, 6 אנשים. וכשהוא אצלנו סידר בית שימוש, הוא אמר להם, הוא לא אמר להם ששם יש לו גם כן מסתור, הוא אמר להם, אתה יודע, תתחיל לחפור בכיוון הזה, תגיע לצינור הביוב, אולי נוכל לעשות משהו. הם כולם היו בעלי מקצוע, בעלי מקצוע טובים. וזה אני לא אשכח לעולם. לא אנחנו ידענו מהם, לא הם ידעו מאיתנו. ולהם הוא אמר לחפור, ואלה חפרו, והגיעו פתאום, אליכם. נסע חור, וכולם נשארו המומים. לאט לאט הגענו ל-39 איש. 39 איש שהסתתרו, אנחנו אחר כך עוד חפרנו גם מין חדרונים כאלה בתוך האדמה הזו שאנשים יהיה להם איפה לישון. למרות אי אפשר היה בשום מקום, בכל מקום היה צריך ללכת כפוף לגמרי. זאת אומרת, הגובה הממוצע היה 1 מטר. והלכו כפופים כל הזמן. בחלק התחתון של המרתף הממשי אפשר היה רק לשכב, אי אפשר היה אפילו לשבת. זה היה מסודר ככה שלישון היו ישנים למעלה ולמטה, מאוד צפופים אחד לשני, בדרך כלל כולם היו מסתובבים באותו הזמן. בבוקר החלק העליון היה אוסף את הכלי מיטה שלו לחבילות, ועל החבילות האלה היו יושבים כולם מסביב. עכשיו החיים בתוך העסק הזה המשיכו להיות. דבר אחד עוד בקשר לבית שימוש אני רוצה לפני שאני אשכח. אנחנו כשהגענו ל30 וכמה אנשים, כבר פחדנו שהרעש יהיה גדול מדי, כשילכו לבית שימוש כל אחד מתי שהוא צריך, והונהגה קולקה. קולקה זה עניין של תור. היו יוצאים 3 פעמים ביום, היו משתמשים בבית שימוש, זאת אומרת ביום שלנו, בלילה, בשעות קבועות. והיה תור מדויק מי אחרי מי בשביל שזה לא ייקח יותר מדי זמן. ואז סלאבה למעלה הייתה פותחת את המים באמבטיה. שהיה עושה, מסתיר את הרעש של לנו היה בשביל להוריד מים, הייתה ניאגרה, אבל בשביל להסתיר את הרעש הזה. וקשה לתאר, הילדה הקטנה ביותר הייתה בת 6. איך שאנשים יכולים לתרגל, אני לא זוכרת מקרה שמישהו הלך לשירותים מחוץ לתור. הלכו בשעות מסוימות, בדיוק בשעות. אוויר לא היה הרבה, כי כל זה היה סגור. האוויר, אני חושבת, נכנס דרך השירותים.
הספק אוויר הגדול שלנו. אבל יחד עם זה המשיכו החיים. מי הביא את האוכל? את האוכל סלאבה ארגנה. וזה היה לגמרי לא פשוט. לקהל כזה, בעיירה קטנה, לקנות אוכל. היה רק פלוס אחד גדול, שאצלנו תמיד היה נהוג, לא קנו כל כך בחנויות, במכולת. במכולת קנו לחם, חלב, דברים כאלה. אבל גריסין או תפוחי אדמה קנו בשקים ישר מהעיקרים. אז היא הייתה קונה שקים שלמים של גריסי פנינה, וזה למעשה היה האוכל הקבוע שלנו. מי מימן את זה? יום אחד היא הצליחה באיזושהי צורה לקנות 40 לחמים, וזאת הייתה חגיגה. זה היה המון זמן שלא היה לנו בכלל לחם. עכשיו, הבעיה הייתה כסף. היה צריך לשלם בשביל המצרכים, ובדרך כלל מחירים של שוק שחור. היו אנשים עם יותר כסף ועם פחות כסף. היו כאלה כמונו, שהיינו פליטים, שמהר מאוד נגמר הכסף. היו כאלה שהיו להם דולרים וזהב שהסתירו, שסלאבה גם עסקה במחירה של הדברים האלה על מנת לקבל כסף בשביל זה. עכשיו, אלה שהיה להם כסף, היא הייתה מוכרת, וכל אחד היו שם, אני לא זוכרת בדיוק כמה משפחות, אני חושבת שעשינו פעם חשבון שהיו שם 18 משפחות. זאת אומרת, היו גם בודדים, והיו 2, והיו 4 ממשפחה. וכל אחד היא ניהלה חשבון לחוד. כל אחד ידע כך וכך כסף יש לו אצלה, והיא בשביל זה קונה. אז אלה שהיה להם יותר כסף, היא הייתה קונה גם חמאה לפעמים, וגבינה ודברים כאלה. אלה שלא היו להם כסף, אז היא החליטה שאין דבר כזה, אף אחד לא ימות לה פה מרעב. אז היא הוציאה את החוק שפנצק, גריסי פנינה, כולם מקבלים. וגם קצת ירקות. היא מתוך אהבה אליי, הייתה לא פעם מגניבה לי משהו לאכול. אני לא יודעת איך היא נהגה לגבי הילדים האחרים, אני חושבת שהיא עשתה את זה לכל הילדים. אנחנו היינו שם 7 ילדים, מגיל 6 עד גיל 16. את זוכרת ילדים? כן, בטח. הכי קטנה הייתה מיטקה, שולמית, אלכסנדר, היא היום פה בארץ. אחר כך הייתה לוטקה, בת דודה שלה, לוטקה הרציק, שהייתה בת 8 נדמה לי. בן 8 גם היה אריה נטיף קוראים לו היום. איך שקראו לו מקודם, השם אני כבר לא זוכרת. הוא גר היום בטבעון. הוא השותף המלא שלי ללהביא את סלאבה לפה. סלאבה בינתיים כבר 12 פעם ביקרה בארץ. ואחר כך הייתה האחות השנייה של הנגר, האחות של מיטקה הייתה סטלה, שהיא אז הייתה, אני חושבת, בת 9, 10. אחר כך היה יוליק טפר, שהוא היה שנה צעיר ממני. אני נכנסתי למרתף, הייתי בת 12, יצאתי, הייתי בת 14. ואחר כך הייתי אני, והכי גדולה הייתה, פרח לי השם, מישל קראו לה בשם משפחה, לא זוכרת. זה היו 2 רופאים, אחים שהיו איתנו, והיא הייתה הבת שלה יותר צעיר. היו לנו 4 רופאים בינינו. 4 או 3? 3. 2 עורכי דין. היו לעתים קרובות מאוד, כי נראה העצבים שיחקו, היה ריף, והיו לא צעקות, אף אחד לא צעק, הכל הלך בלחש.
אבל היו הרבה מאוד ריבים. האוכל היה מאוד בצמצום. אני זוכרת שאני אז עוד שמרתי די על כשרות. זאת אומרת, לא על בשר כשר, אבל חזיר אני לא אכלתי. וסלאבה פעם הורידה לי חתיכת חזיר, אמרה, תאכלי, זה יחזק אותך, צריך כוח בשביל לעבור. ואני אכלתי את זה, ופרומפט ליום למחרת קיבלתי פריחה בכל הגוף. מה שהעצבים עושים. וקיבלתי ממש פצעים. יכול להיות שגם מחוסר האוויר, וזה, הייתה לי ממש פורונקולוזה. אני חושבת שעד היום עוד יש לי סימנים מחלק של הפרונקלים האלה. וככה החיים נמשכו, הרבה מאוד סיפרו סיפורים. זה היה אחת התעסוקות. זה היו, כמו שאמרתי, הרבה אקדמאים, אנשים שהרבה מאוד נסעו לפני המלחמה, והם סיפרו על הנסיעות שלהם. ואולי השיגעון שלי, אנחנו גם כן נוסעים הרבה מאוד, ואני מאוד אוהבת לטייל, ואני חושבת שזה נשאר לי מאז, שלמדתי לדעת שזה דבר שאף אחד לא יכול לקחת לך, את הזיכרונות האלה, של טיולים ושל נסיעות. הילדים ביניהם שיחקו? אנחנו, כן, היה לנו אפילו פינה משלנו איפה שיכולנו לתאסף. ככה, והיינו משחקים בינינו. היוליק ואני היינו הרבה מאוד קוראים, והיה לנו לזה שיטה. הרי לא היו לנו הרבה ספרים, סלאבה אומנם עשתה את המקסימום, דאגה לי לספרים כל הזמן, אבל תמיד לספר אחד. אני חושבת שהיא הייתה לוקחת את זה אפילו בספרייה. ואנחנו היינו יורדים למטה, איפה שאפשר היה רק לשקף, והיינו שוכבים אחד על יד השני על הצד, והספר לפני שנינו, ולמדנו לקרוא יחד. היינו מדפדפים את הדף כששנינו היינו גומרים. וכשתעייפה צד אחד, היינו שנינו מסתובבים לצד השני, מעבירים את הספר וממשיכים לקרוא. היו משחקים בקלפים, בזקסנזחצק. הייתה הקטנה, הזו בת 6, עוד לא ידעה לקרוא, היה לה חוסר בזה. אמנם ניסו ללמד אותה, אבל לא כל כך הלך, אז היא הייתה אומרת לאבא שלי, הנדל, בוא נשחק בזקסנזחצק, ב-66, ומשחק קלפים כזה פשוט. וככה היינו מעבירים את הזמן. היו אירועים מיוחדים? היו משחקים, היו אירועים מיוחדים, הייתה לידה. בכל אופן, החיים נמשכו, זוגות היו נעלמים מדי פעם לפעם שם למטה, אנחנו לא ידענו כל כך. מה זה היה הזמן שהיו כנראה מוציאים אותנו לפינה שלנו. הפינה הייתה מעבר לקיר, ככה, תוך כדי שחפרנו, אז זאת הייתה פינה איפה שחפרנו. ושם היינו משחקים. והייתה אישה אחת, החברה הטובה של סלאבה נכנסה להיריון. היא אמנם בעלה לא היה איתה, אבל נכנסה להיריון. והיה ברור שצריך לעשות לה גרידה. וסלאבה הצליחה באיזושהי צורה לשכנע איזה רופא שבת דודה שלה באה מהכפר וצריך לעשות לה גרידה בבית חולים העירוני. והוציאו את הלה איזה לילה. זה אני לא כל כך זוכרת כמו שאני יודעת את זה מהסיפור של סלאבה. אני רק זוכרת שהלה לא הייתה פתאום. והביאו אותה לבית חולים והכינו אותה לגרידה, אבל היא הייתה צריכה ובלילה היא ברחה מהבית חולים וחזרה. היא אמרה, אני מפחדת שיתנו לי הרדמה ושאני אדבר מההרדמה. אנחנו נעצור כאן.